שלום לכם. בטח כולם ראו את ה-sunrise. Conseguimos sobreviver à noite das aranhas. Acordei com 3 moças cantando aqui. Já foram embora. Olha lá ela. aqui. אז בני, מה זה הקפה הזה? בברזיל לא מכירים את זה. מי לא מכיר את הקפה הטורקי הידוע, הכי מוכר, הכי פופולרי בארץ. בדרך כלל שותים אותו בכל מקום. קפה פשוט, ערביקה, אבל נחמד. לא יותר טוב מהקפה הברזילאי, אבל אפשר לשתות אותו. לא, הוא טוב, מה? אבל כנראה שזה גם בברזילאי, לא? מה שחשוב בקפה זה שתכניס אותו לגוף, יהיה לך טעים ויעיר אותך. זה הכי כמה חשוב. עולה? זה 19 שקל כמעט. וואו. די פתאום קפה. עכשיו, כשהמים רותחים, צריך טיפה להנמיך את האש. תכף המים יתחילו לרתוח. נוריד אותו על האש. נוריד את עוצמת האש, כי כל הרעיון זה שהקפה לא יגלוש. הנה, עכשיו אני אתחיל לשים את הקפה בפנים. ובסוף מה שיהיה, הקפה ישקע. בעברית קוראים לזה קפה בוץ, מה שאני מכין עכשיו. שמתי את האבקה בתוך המים. עכשיו המים רותחים, סוחטים את כל הארומה, ואז מוזגים לכוסות. האבקת קפה שוקע למטה. שוקעת למטה, אז בעצם ככה אתה שותה רק את המים עם הקפה, וכל הבוץ למטה, אז קוראים לזה קפה בוץ. Gostoso, eu gosto. עכשיו, תראו איך מוזגים את הקפה. תפדל. שוקרן, חביבי. לחיים. Bom dia para vocês. Sheloim Mevarech. E logo mais vamos para nossa aventura do dia. אז קודם כל, ים המלח מוזכר בכתובים בספר בראשית, בסיפור לוט ואברהם. כשאברהם ולוט באו ממזופוטמיה, ארץ חרן, באו לארץ, לכנען, אז בשלב מסוים הרועים של לוט ואברהם התחילו לריב, בגלל שלא היה להם מספיק מקום. אז אלוהים לקח אותם למקום גבוה, והם היו צריכים עכשיו לבחור. הם רצו להיפרד. זה סיפור ידוע. ואז בעצם לוט הסתכל לכל עבר כיכר הירדן, שזה מה שאתם רואים פה עכשיו, כיכר הירדן. שאז, בתקופה הזאת, המקום הזה היה ממש עשיר בצמחייה, והיו פה, זה היה אחד המקומות הכי פוריים בארץ. אז לוט הלך לפי העיניים, והוא בחר בכיכר הירדן, באזור ים המלח, סדום ועמורה ועוד ערים, ואברהם נשאר בהר למעלה. הנה, אומרים על בוץ, תראו מה נשאר פה. נשאר בוץ בסוף. לשחות? רגע, ונלך? בוא נאכל משהו, לא? לא, בוא יהיה חם מדי. כן? נאכל בדרך, באוטו. צלת תמר ואור ירח ומנגינת כינור תקסים את הלב, עולה בצליל רועד בוקע, ממיתרים נשפך כאב. נגן כינור, נגן שיריך, מרב החושך והשקט סביב, מנגינותיך ישקיפו את סבלי. נגן, נגן, נקוץ לי
מה, קראת הכל? قم بباكر تطلع غبار وبياد الصقيق أشهر هلا هلا مرحبا أبو طبلة هيدبا אלי, מה קרה? מה אתה חושב? אלי נכנס לו בוץ ומלח לעיניים, אז עכשיו הוא נכנס להיסטריה. أبو طبلة بكافية זהו, נגמר. נגמרה החגיגה. זה מה? היה חם? זה חם? בלתי אפשרי להיות פה? מאוד נחמד, חברים. כדאי לכם לבוא לפה. זה ארץ קודש. ארץ כבשים. זאת הארץ המובטחת. פה כל דבר זה זהב. המלח פעם זה היה זהב. פעם מכרו מלח והערך שלו היה כמו של זהב היום. זה מתחיל להיות חם מדי, אני לא מרגיש טוב. רמוס, הביתה. Então é isso, pessoal. Nossa, eita, nossa. אוי למה, למה בשפתיך הקסמתני ליבי כבש תודה לאל. מצאנו. מצאנו את כדור. Com isso, pessoal. Essa foi a visita ao Mar Morto. אנחנו לפני עין גדי. לפני גדי. אנחנו נעבור את עין גדי ואז נגיע להר סדום. עין גדי, איפה דוד הסתיר את עצמו? זה האזור שבמדבריות שמסביב לעין גדי, שם דוד הסתתר מפני שאול כשהוא רדף אותו. תודה בני, עד עכשיו נהניתי הרבה, גם אני. אחלה, עוד מעט נתראה. למה מפלס ים המלח ממשיך לרדת ולרדת ולרדת בשיעור של מטר לשנה? פעם לפני עשרות שנים, נחל הירדן הצפוני, ההררי, שבא מכיוון הכנרת, הזרים מים מתוקים לים המלח. בעצם כל הזמן היו זרימות של מים מתוקים, והדבר הזה נעצר. החליטו לסגור את המים. עכשיו זה הדבר אחד. דבר שני, זה יצר מצב שבעצם אין כניסות ואין יציאות מים המלח. כי המים שגם מגיעים לים המלח נשארים בתוך האגם, אין יציאה מים המלח. הוא מקבל מים רק בעונת החורף, כשיורדים שיטפונות מאזור הרי יהודה, שזה שם למעלה. הערים האלה מגיעים עד למעלה, עד לאזור ירושלים, יורד מים. אז כל המים האלה מתנקזים ויורדים דרך הוואדיות ומתנקזים, נשפכים לים המלח. אבל אלה כמויות באמת קטנות בלבד למה שהאגם הזה צריך. עכשיו, בגלל המיקום של ים המלח, האידוי פה הוא גם כן מאוד מאוד גבוה. אז בעצם אנחנו נמצאים במצב שים המלח לא מקבל מים מבחוץ, ומאבד מים, המון מים, כתוצאה מאידוי. כל שנה המפלס יורד במטר. תראו את כל המפרצונים האלה. כל האזור הזה היה מכוסה במים עד לפני 10-20 שנה. אז המצב של ים המלח הוא עגום מאוד, עצוב מאוד. באו אלינו חברים, מבקרים, שני ציפורים נחמדות. אוקיי. אנחנו כרגע פה בהר סדום, קרא להם את הר סדום. כל ההר בנוי מלח.
מלח וחרסיות, כל מיני מינרלים. אנחנו עכשיו הולכים להיכנס מה? יאלי, מה אתה עושה? לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? סתם. פתח של המערה, מפה אנחנו ניכנס. מלח. אתה יושב פה, ממש אוויר קר יוצא. כן? כן. עכשיו אני נכנס למערה בהר סדום. פה אני כבר ממש מרגיש הבדל בטמפרטורות. אוויר קר יוצא מהמערה. פה בחוץ אולי 40 מעלות חום, אלי? לא יודע, בוא ניכנס. לפנים זה Tô morrendo, vamos entrar. Olha o ar frio, ele tá falando. אתה הולך אלי ככה עם הרגליים בפנים. תיכנס. קדימה אלי. אלי? כן. אנחנו בתוך המערה. תראו, תסתכל ימינה. תסתכל פה. למטה, אתה רואה? ככה דוד, איך אומרים? ככה הוא הסתתר מפני שאול. וואו, טוב שנכנסנו. Olha essa pedra. Gigante. Crustada lá. Zé Melach? כן. É pedra de sal. Tudo sal. O que tem que vir de capacete? Pessoal, não é brincadeira. Tem bastante entrada pequena. Tá preparado para esse calor mesmo. 40 graus lá fora. Aqui dentro, um ventinho bem gelado. Assim que sobreviviam, escondidos nas cavernas. Obrigado por acompanhar a gente. É isso, a ideia é fazer algo espontâneo. Algo que vocês possam se identificar também na terra onde o nosso Salvador Jesus viveu, andou, os grandes homens da fé da Bíblia, então Davi, Abraão, e assim vai, a lista é grande. Vem me guia. Bom, a gente não chegou no final, ele também não. אז חברים, סיימנו את הטיול שלנו. וואו, תודה לאל שיש מזגן. לא יודע איזה מזגן. אבל להפתעתנו, בתוך ההר, טמפרטורות ירדו לפחות ב10 מעלות, 8-10 מעלות. קריר? היה ממש קריר ונעים. אז אם אתם בים המלח ורוצים קצת להתרענן, כנסו למערה. וואו, משפחת... איך קוראים להם? יעלים. יעלים, משפחת יעלים. חביבי, מה שלומכם?
אוי, pequenininho tá com a tua pata machucada. מה עכשיו? הוא ימות. הוא ימות. אין מה לעשות. איי, מסכן. A gente acampou lá embaixo. רציתי לשלוח לכם מסר. קודם כל, אני מאוד מאוד אוהב את ברזיל, ולא בגלל זה הוא חבר שלי. במקרה הוא גם כן ברזילאי, אבל עוד לפני שהכרתי את אלי, אני כבר הייתי אוהד מושבע של הנבחרת הברזילאית בכדורגל. כל המונדיאלים החזקתי אצבעות ואמרתי יאללה ברזיל, ואמוס ברזיל. באמת, אני מאוד מאוד אוהב את המנטליות הברזילאית, את האוכל הברזילאי. העובדה שאתם יודעים לטפל בבשר כמו שצריך. למדתי הרבה דברים מאלי בהקשר של זה. באמת, אני רציתי רק לשלוח לכם אהבה. Agora a gente passou. שקל, 19 שקל, מלא חצי אחת סביך, ויש לך תסביך. מה זה תסביך? פלאפל וביצה, זה תסביך. Sim.